המקדש במהרה בימינו ותן חלקנו בתורתך. שלום לכם, בוקר טוב, יום שלישי כ"ז בתשרי, תשע"ח, 17 באוקטובר 2017, באולפן ידידיה מאיר, עם אותי קופפר הטכנאי ועם הכותרת הראשית הבוקר במערכת הפוליטית, אבי גבאי שובר ימינה. אולי צריך להזכיר מי זה בכלל אבי גבאי, המנהיג החדש של מפלגת העבודה. הוא מתראיין ואומר שהוא לא יפנה יישובים ומעורר סערה בשמאל וגם בימין. הנה קודם כל הפרטים, אחרי שבסוף השבוע האחרון הוא אמר שהוא לא יושב באותה ממשלה עם הרשימה הערבית המשותפת וקומם עליו את אנשי השמאל. יושב ראש מפלגת העבודה יוצא בהתבטאות חריגה נוספת, הוא אומר בריאיון לחדשות ערוץ 2 שהוא לא יפנה התנחלויות במסגרת מגעים להסכם שלום. בתשובה לשאלה האם במסגרת הסכם שלום עם הפלסטינים הוא יפנה כראש ממשלה את היישובים אלי ואופרה, הוא ענה, ציטוט, אם אתה עושה שלום, למה צריך לפנות? הדינמיקה או הטרמינולוגיה שהתרגלו אליהן כאן, של אתה עושה הסכם שלום מפנים, היא לאו דווקא נכונה. אם אתה עושה הסכם שלום, אפשר למצוא פתרונות שלא מחייבים פינוי. בהמשך הוא נשאל מה ההבדל בין עמדותיו אלה לבין עמדותיו של ראש הממשלה בנימין נתניהו, ועל זה הוא ענה, יש פער עצום בין מי שלפחות רוצה לנסות להגיע לשם לבין מי שלא רוצה להגיע לשם. בתגובה לאמירות של גבאי אמר מזכ"ל מפלגת האיחוד הלאומי, אופיר סופר, גבאי הבין שקריצה לימין והתנערות מהערבים תביא לו עוד כמה מנדטים. רק דבר אחד הוא לא, שהוא לא מבין, הימין אינטליגנט, הוא כבר שנים שלא נופל למניפולציות הזולות של השמאל. הימין אוהב אמת ומזהה מקילומטרים את הסמן הימני. הימני האמיתי, וגם הדברים האלה, כמו הדברים שלו בסוף השבוע של יושב ראש מפלגת העבודה, עוררו כעס בקרב חברי הכנסת ומהשמאל. למשל יושב ראש סיעת מרץ חבר הכנסת אילן גילון אמר, אבי גבאי שכח שהוא נבחר בראש המחנה האלטרנטיבי לליכוד שאמור להביא לשינוי, לפריצת דרך מדינית, לא בשביל להיות עוד מאותו דבר, כבר קיים ליכוד א', לא צריך ליכוד ב'. הוא אמר שאילן גילון הוסיף ואמר שדבריו של גבאי מצערים, אין ולא יהיה פתרון מדיני שלא כולל פשרה טריטוריאלית, לא זו דרך מחנה השלום. מאכזב מצד מי שאמור להיות מוביל האלטרנטיבה לביבי בנט, להתבטא בצורה כזו לא אחראית. מה אומרים במפלגה של גבאי עצמה, גבאי עצמו מפלגת העבודה? רוב חברי מפלגת העבודה שמרו על שתיקה, אבל חלק מהח"כים זועמים, למשל חבר כנסת זוהר בעלול אמר, כיבוש השלטון לא נעשה על ידי זניחת העקרונות והערכים היסודיים של המפלגה, לא ייתכן הסדר מדיני ללא פינוי התנחלויות, אני מצר ותמע על אמירתו של מי שנבחר להיות מנהיג מחנה השלום. וחבר הכנסת איציק שמולי אמר שההיפרדות לשתי מדינות הוא אינטרס קיומי עליון שיחייב ויתור כואב ופינוי חבלי מולדת, אחרת הדור שלי ייאלץ לבחור בין היותנו דיקטטורה יהודית לבין מדינה ערבית. טוב כמובן ששלום עכשיו תקפה בחריפות את גבאי. ושוב בחזרה לימין, שולי מועלם רפאלי מהבית היהודי אמרה ברכות לאבי גבאי, יושב ראש מפלגת העבודה, שהבין מהר שהאידיאולוגיה של השמאל פשטה רגל, עקירת יישובים הופכת לא רלוונטית ופחות ריאלית, בהתחשב בעובדה שביהודה ושומרון מתגוררים כחצי מיליון יהודים. כמו קודמיו בתפקיד, בוז'י ושלי, גם אבי גבאי לא יזכה להוכיח את מילתו, גם שמאל בתחפושת לא ירכיב ממשלה בישראל. מה הגיב גבאי עצמו לתגובות על הדברים שהוא אמר? שעות ספורות אחרי הרעיון הוא ניסה ככה למזער נזקים, ובהודעת אס-אמס שהוא שלח לחברי הכנסת מטעם המחנה הציוני, הוא אמר שהוא עומד מאחורי מה שאמר, אבל לא לכותרת ולמסגור שניתנו לכתבה. הוא הדגיש את המחויבות שלו לחתירה קבועה להסכם שלום על בסיס פתרון שתי המדינות, ואת ההבחנה בין גושי ההתיישבות להתנחלויות המבודדות. מנגד הוא אמר, אין לטעמי מקום לסרטט בשלב זה את גבולות המסע ומתן ואת מתכון הפתרון, לרבות סוגיית פינוי מיידי של כלל ההתנחלויות, ואין מקום להתחייב עליו כאמירה מקדימה בשלב הזה. אני אומר בכל הזדמנות ומדגיש שכל פתרון שיוביל אותנו להסכם ראוי, להסכם ראוי להיבחן ולהישקל. מה שפורסם היום לא שונה מקו קבוע זה, ולצערי זכה למסגור מופרז, כך כתב אבי גבאי. קלמן ליבסקינד כותב הבוקר במעריב על האויב, הוא אומר, הכותרת היא דע את האויב. אחרי שהבין שהמתנה בישראל חסרת תכלית מבחינתו,
בכיר הרשות הפלסטינית סייד עריקאת נדד לארצות הברית ועבר שם את הניתוח להשתלת ריאה שהיה חיוני להצלת חייו. עם הידיעה על דבר הניתוח ובעקבות איחולי רפואה שלמה שיצאו מכיוונם של כמה עיתונאים ישראלים שככל הנראה פיתחו איתו קשרים אישיים, נפתח ברשת דיון בשאלה איך צריך להתייחס אל האיש במצבו הקשה. וכדי להגיע למסקנה בסוגיה הזאת צריך להיזכר ולהזכיר לפני הכל במי מדובר. עריקאת כתב לפני 7 שנים לאחמד סעדת, מתכנן רצח חסר רחבעם זאבי, אני כותב אליך אחי היקר כדי להביע את הרגשות האמיצים ביותר של הסולידריות והאחווה. הפגנתם עמידה איתנה שהייתה לאגדה שבה נפלו שהידים רבים. אהובינו, החושך של הכלא יבוא לקיצו. אנחנו מאמינים שניפגש בקרוב ונחגוג את הניצחון ואת השחרור והחופש לכל האסירים והאסירות. כך כתב אותו סייב עריקאת, וממשיך ליבסקין ומצטט ממישהו אחר לגמרי, הרמטכ"ל בוגי יעלון, שבספר שלו דרך ארוכה קצרה האשים את עריקאת באחריות להפצת עלילות הדם נגד חיילי צה"ל בעקבות הקרב בג'נין במבצע חומת מגן. לפרסום הוא כתב: אחראים גורמים פלסטינים, ביניהם גורמים רשמיים כמו דוקטור סייב עריקאת, אשר הכרתי את חוסר אמינותו גם מאירועים קודמים. הוא הופיע באמצעי התקשורת השונים, בעיקר בערוצי הטלוויזיה הזרים, והפיץ את עלילת הטבח בג'נין. בשנים האחרונות עריקאת היה ממובילי המהלך שביקש להעמיד לדין את ישראל בבית הדין הבינלאומי לפלילים, וכן הוביל את הדרישה הפלסטינית לחרם כלכלי של האיחוד האירופי על ישראל. את ישראל הוא האשים באחרי מבצע צוק איתן בביצוע רצח עם. בכנס שבו נטל חלק בארצות הברית לפני כמה חודשים, הוא קבע שמבחינתו חמאס והחזית העממית לא ארגוני טרור. קודם לכן הוא מצא דמיון בין פעולות ישראל לפעילותיו של ארגון דאש, או במילותיו שלו, אין הבדל בין הטרור שמבצע ארגונו של אבו בחר אל בגדדי לבין הטרור של ישראל. סוף ציטוט. סייב עריקאת, לאור כל הדברים האלה, הוא אויב שלי. הוא בכיר ברשות הפלסטינית שמשלמת מדי חודש בחודשו שכר לטרוריסטים רק משום שרצחו יהודים. עם אותם עיתונאים שברחו אותו ירצחו היום בפיגוע חס ושלום, אז הרשות של עריקאת תתגמל אותם בממון רב, את הרוצחים. על רקע כל זה, התפילות להחלמתו של מי שמדבר כמו אויב ומתנהג כמו אויב נעות על הציר שבין תמוהות להזויות. צריך להודות לבלבול של חלק מאיתנו יש בסיס, שהרי במבט מהצד מערכת היחסים שלנו עם הרשות הפלסטינית באמת לא לגמרי ברורה. מצד אחד אבו מאזן הוא האויב שלנו שמעודד מכיסו את הטרור, מצד שני הרבה ישראלים עולים אליו לרגל ויושבים איתו ומשוחחים איתו וגם צוחקים איתו פה ושם, וכך הרי לא נראה יחס אל אויב. גם את מערכת הביטחון המציאות הזאת בלבלה לא פעם, בתקופות שבהם קציני צה"ל נפגשו עם מקביליהם הפלסטינים לתאומים על קפה ולחיצות ידיים, ורגע אחר כך מצאו את עצמם נדרשים להילחם בהם. ותשטוש הגבולות הזה הגיע עד אבסורד כשהוא הצליח להביא פה ושם תוכניות אקטואליה בכלי תקשורת ציבוריים לראיין באמצע המלחמה את נציגיו של האויב ולשאול אותם לשלומם, שהרי אם הם עולים אצלנו לשידור ומדברים בעברית ומברכים את המאזינים בברכת בוקר טוב, הם כנראה לא באמת האויב הקלאסי מהספרים. ובכן, ייתכן שמחר יפרוץ השלום בינינו לבין הפלסטינים. עד אז, ולבטח כל עוד הם מצ'פרים את מי שטובח בנו, הם האויבים שלנו. כך אבו מאזן, כך סייב עריקאת, כך שאר אנשיהם, ואנחנו, עד שלא נדע לזהות את האויב שלנו כאויב, נתקשה מאוד לנצח אותו, יודעים מה? גם לעשות איתו שלום, נתקשה. 7:20 עכשיו, מהעניינים המדיניים והפוליטיים, אנחנו עוברים, אחרי הפסקת הפרסומות, למה שבאמת מעניין אותנו, או אחרי...